אתה אוהב אותו? אני אביא לו לשתות. כן? איפה יש לו שתייה? אתה יכול להביא לו? אוקיי. לא להיכנס לשם, יוסף לשם לא נכנסים. אם הוא ירצה לבוא לשתות הוא יצטרך ללכת לבד. היי, תורן. תלטף אותו. תלטף אותו. היי. איזה נחמד אתה. הנה הוא גם מתעורר. היי, לא באוזניים. יוסף, לא באוזניים. לא, זהירות על הפנים. אתה אוהב את כל החיות? יוסף, אתה מכיר את השיר? כל החיות. כן, הם צריכים לבוא לבד ופשוט להכניס את הפה שלהם לפה כדי לשתות. אז תגידי, החמור שיבוא לשתות. אבל זה לא חמור, זה עז. תגידי, הוא חייב לשתות. כי חם מאוד? כן, כי חם מאוד קר. אז תדבר איתו. טוב. איך קוראים לך? עז. חייב לשתות, בסדר? מותק, לא, אל תמשוך אותו, הוא יבוא לבד. הוא אולי לא כל כך מבין אותנו. הוא לא רוצה לשתות. אולי הוא שתה קודם, תראה, יש לו זקן. איפה זקן? מתחת לפה שלו, אתה רואה? זה כבשים. אני רוצה את זה כבשים כאן. כן, אבל... יש אחד, זה קורא לו הפרה כאן. כן, פה הם דומים אולי לפרות, אבל אין פה פרות, יש פה הרבה כבשים. אבל אני רוצה ללטף. אבל אנחנו לא נכנסים לשם. יש מקומות שאסור לנו להיכנס, כי אולי אחרת לא אוהבות. אולי הם לא אוהבות, אתה אוהב שכולם... אבל השם שווה הוא קורב אליי, ואני יכול להגיע לעד לכאן. נהדר, הוא רק לא סוס, אבל בסדר. מה זה? לא, אנחנו לא נכנסים. מה שסגור, לא נכנסים. בוא נראה מהצד מה יש פה. נראה לי שגם פה יש כבשים. אני רוצה ללטף. הם לא רוצות, רק מי שנמצא בחוץ רוצה. העיזים, אתה רוצה שנלטף עוד עיזים? בוא. הנה, התעורר! הנה, יוסף, אתה יכול להביא לו את האוכל הזה. לא, בכלל לא יחסה. הנה, יוסף, אתה רוצה להביא להם אוכל? אתה רוצה להביא להם אוכל, יוסף? יוסף, תביא להם את זה לאכול. יוספוש, תביא להם את זה לפה, זה אוכל. אולי השני רוצה. אולי לא רצה. תיקח מהרצפה, דייל, הרצפה. אולי הוא באמת לא רעב. אולי האחד הקטן
שם רעב, יוסף, אתה רואה את הקטן קטן? הנה הוא כאן. תביא לו, הוא לא רואה אולי. לא, אם אתה איש גדול, זה האבא שלהם. אמא, אני רוצה גם משהו. נאכיל אותו?